עין עמוד א', הגמרא הביאה מחלוקת לגבי ברכת ביעור חמץ. מה מברכים על ברכת הביעור? האם מברכים על ביעור חמץ או שמברכים לבער חמץ? הגמרא הביאה מחלוקת, והגמרא אומרת, זה ודאי שלפי כולי עלמא, אם מברכים לבער חמץ, אז זה ודאי להבא משמע. אתה מברך אשר קדשנו תודה וציוונו, לבער חמץ. זה ודאי אם אתה מברך ככה, זה מצוין, זה טוב. וזה משמע להבא. השאלה היא, האם אפשר לברך על ביעור? כי האם אני, כשאני אומר על ביעור, זה כולל גם כן להבא? או שעל ביעור זה רק לשעבר ולא להבא בכלל? אז הגמרא אומרת שלהלכה הגמרא פוסקת, והלכתה, כמו שראינו אתמול, והלכתה, מה אנחנו מברכים? אשר קדשנו תודה וציוונו, על ביעור חמץ או לבער חמץ? למה לא ל? היא אומרת והלכתה על ביעור חמץ. השאלה היא, למה אנחנו מברכים על ביעור חמץ? אם אתה אומר שכולם מודים וכולם מסכימים שלבער חמץ זה להבא משמע, אז למה אתה אומר, ואם הוא יברך על ביעור, כאילו לשעבר, זה מחלוקת. אז אתה אומר, תברך על ביעור חמץ. למה על ביעור? בכל מקום אנחנו אומרים שצריך להתחלק, להתרחק מסלע המחלוקת. צריך לברוח מהמחלוקת, לעשות את הדבר שהוא ודאי, לפי כולם. אז גם כאן היה ראוי שנעשה את מה שלפי כולם, לפי כולם עלמא. ומה כולם עלמא מודים? שצריך לברך לבער חמץ. למה אנחנו מברכים על ביעור? לא. מחלוקת אם מברכים לבער או על ביעור. לבער לכולי עלמא זה בסדר. המחלוקת היא עם, האם על ביעור זה טוב או לא טוב? והגמרא פוסקת הלכה שמברכים על ביעור. אנחנו שואלים, זו שאלה של הראשונים, למה מברכים על? אם ל זה בסדר לפי כולם, ועל זה מחלוקת, אז למה אתה תופס את המחלוקת ועוזב את הוודאי? עד לא, הפוך צריך להיות. זו שאלה שהראשונים שואלים. הרמב״ם מבאר שהסיבה שאנחנו מברכים על ביעור חמץ ולא ל, אז הוא אומר ככה. הרי הביטול שאתה מבטל את החמץ, גם אם אתה תבטל חמץ בלב, כאילו בדעתך, שאתה רוצה לסלק את החמץ מרשותך ואתה מבטל אותו, זה בסדר. בתורה לא כתוב, אך ביום הראשון תשרפו חמץ, עם נפט ושמן וזה. זה לא, התורה לא אמרה את זה. התורה אמרה, אך ביום הראשון תשביתו. זה ביטול בלב. ממילא, אומר הרמב״ם, כשאתה הולך לבדוק את החמץ, אז בלב, אתה כבר גמרת בדעתך, שאם אתה רוצה חמץ, מה אתה עושה איתו? שורף אותו. אז יש כאן כבר איזה ביטול. כעין, אפילו שלא, בפה לא אמרת, קל חמירה דאיקה ברשותי לבטיל בלב. אבל, או, אז אומר הרמב״ם, את המצווה כבר התחלת. את הביטול בלב כבר עשית. נכון שזה מתמשך, אבל את הביטול כבר התחלת. אז אני לא יכול להגיד לב הער, ברגע שכבר היה, כבר עשית. אז לכן, לא, כי עדיין יש לי המשך. שאני בודק, אני שורף, יש המשך, מה? בבדיקה לא מברכים. למה לא? הבדיקה. על הסופה כמובן. כי זה מתחיל בבדיקה. מתחיל בבדיקה, מה גאור? הרמב״ם אומר, זה לא מתחיל בבדיקה, זה מתחיל לפני הבדיקה. זה מתחיל במחשבה. במחשבה. הכוונה, שאתם מתכוננים לזה. יופי, מצוין, זהו. זה הכוונה בלב. מה? וזה אתה יודע, בין הבדיקה. ברכה. בין הברכה עד הסופה. נכון. לא, לא עד הבדיקה. אתה לא, על כל הבדיקה שאתה לא מדבר. בסדר, אבל אם התחלת לבדוק, זה בסדר, כבר. זה דברי הרמב״ם, וכן אנחנו מברכים על. על, זה משמע לשעבר. על ביעור חמץ. באמצע. אז אתה כבר כאילו באמצע, אתה התחלת. איזה ניקיון. התחלת באמצע. ניקיון, כל. זה אומר הרמב״ם. אבל זה קבלת המצוות, אבל זה יותר... מה? זה קרוב לקבלת המצוות, אם מצוות שוכות כוונה או לא. כן, אבל כאן... מעבר לכוונה, זה המצווה. התורה אמרה, אך ביום הראשון תשביתו שאור. מה זה תשביתו שאור? איך משביתים? איך משביתים שאור? מבטלים. איך מבטלים? דווקא שאני שורף אותו? לא, מהתורה, גם אם אתה לא שורף אותו. מהתורה, גם אם אתה במחשבה, חושב. זה גם נמצא? זה גם אם החמץ נמצא? גם אם החמץ נמצא, כן.
אם אני במחשבה ביטלתי אותו, ואני ככה אמרתי בשבילי בלב, החמץ הזה הוא הפקר, כעפרה דהרעה, לא אני לא, מחשבה, לא מחשיב את זה, מהתורה זה מספיק. יש לנו מספיק, מה? אני לא יכול לברך על ברכה בלב? מה? זה סתם ברכה, מה כן? אני מברך ככה בלב, שהכון עם בלב, וישתה, יגיד... לא, מי אמר שהם מתקנים על זה ברכה? אני לא יודע אם הם מתקנים על זה ברכה. לא, אבל איך הגיעו את המסקנה שבמילים בלב זה כבר צריך? אתה לא מברך לשמוע ברכה. אתה לא צריך לברך על ה... לא, לא, שהתורה אמרה, ביום ה... ביום הראשון, תשביטו. איך למדנו שתשביטו זה במחשבה? לבטל. יש איזה מצווה שהיא במחשבה? חוץ מזה? אם יש... קשה קצת להגיד את זה, אבל במחשבה זה כבר התחלת את המצווה. כל המצוות הן במחשבה. לא, יש מצוות... יש מצוות שהן במחשבה, בטח. יש לנו שלוש מצוות בתורה, פרשת שבוע, שזה מחשבה. לא תשנא על... אז זה עוד עניין. זכור את אשר עשה השם אלוהיך למרים בדרך, בצאתכם ממצרים. זכור... זכור, כן, בן אדם מצו... עשר זכירות שאדם חייב לזכור בכל יום. זכור את את מעשה עמלק, זה פרשת שבוע. זכור אל תשכח את אשר הקצבת את השם אלוהיך. זה דברים שהם בלב. אבל זה מצוות זיכרון. יש מצוות זיכרון. יש מצוות זיכרון. יש מצוות זיכרון. אז בוא תשמע. פה יש לך מעשה של השבטה, השבטה בזיכרון. זה קשה קצת, זה קשה. בוא תשמע. אלא כך הוא עיקרם של דברים, אומר רבנו ניסים, הר"ן, כך הוא עיקרם של דברים, שזה שאמרה תורה תשביטו, יכול להתקיים באחד משני דברים. יש לך שתי דרכים לקיים את התשביטו. או שיבטל בליבו כל חמץ שיש ברשותו, ויוציאנו במחשבתו מרשותו, וסגי באחי מדאורייתא, אפילו בחמץ הידוע לו. מהתורה זה מספיק. יש לך קרטון ביסקוויטים, יש לך בקבוקי בירה, יש לך רוגלחים, לחמים, פיתות, ואתה בלב, כן, ואתה בלב אומר, כל חמץ שיש ברשותי, אני מוציא את זה מרשותי. בשבילי, זה לא שלי, הפקר כעפרה דהרעה. בלי נוסח שהוא מכיר, גם... בלי נוסח בכלל, בלב. בלי נוסח. מהתורה זה מספיק. או, אומר הר"ן, או אם הוא לא ביטל בליבו כלל, אז צריך מהתורה שיבדוק אחריו בכל מקום שהוא רגיל להימצא שם ויבערר מן העולם. ולכן, אם הוא לא מבטל, אז הוא חייב לבדוק כדי שלא יעבור עליו ובא לראה, הוא בא להימצא. אבל, אומר הר"ן, כיוון שביטול זה תלוי במחשבתם של בני האדם ואין דעותיהם שוות. שומע? הר"ן חושש לזה. כיוון שביטול זה תלוי במחשבתם של בני האדם ואין דעותיהם שוות, זה השאיר חצי פיתה. מה אכפת לו לחשוב על ביטול בלב? וזה השאיר ארגזים של בירה. אומר הר"ן, ואין דעותיהם שוות, ואפשר שיקלו בכך ולא יוציאו מליבם לגמרי. הרוח חכמים להחמיר שלא יספיק ביטול ויצריכו בדיקה וביעור שזה מספיק גם כן מן התורה. או מפני שחששו שאם הוא ישהה את זה בתוך ביתו אז הוא יבוא לאכלו. טוב, דאורייתא יצאת ידי חובה, ביטלת, אבל אולי תבוא לאכול את זה. לכן חכמים אמרו לא מספיק רק הביטול בלב, צריך גם כן צריך לבדוק, ביטול בפה. אני אומר בפה, עזבת לב. אין הבדל בין הפה לבין הלב. אני וליבו שווים. יש הבדל? אנחנו נוסעים את המחירה לבשילה חלק, יש ביעור, יש לב. מחירה זה חמץ שאתה לא רוצה לסלק אותו מרשותך. אתה רוצה שהוא יישאר שלך, רק אסור לך, אז אתה מחפש איזה דרך פתח מילוט. האם הוא ביטל אותו? עכשיו, הייתה לו מקום בירה, ביטל אותו. מה זה עכשיו? הפקר. עפה, נכון? כן. שכשיצא פצעה בגלל שזה חמץ עבר על הפסח? לא. אז מה עושה? לא שלך. הפקרת? כן.
והחבר'ה יפקיעו את הכבר. אחרי זה אתה יכול לזכות בו. יכול לזכות בו? כן, אבל אתה מפקיע אותו בבית. יפה. לא צריך גוי בכלל. הפקיע אותה? מה נפקיע? אני מפקיע את הבקבוק הזה, הוא בוג'י בכספת. לא, אתה נגרם לדעתך שאתה לא רוצה לזכות בו? אבל... אם הוא לא יצליח בכספת, אז... לא, אבל במסע. אבל שנייה, כל אחד יכול להכריז שהוא לא יפקיע בבית. אבל... ואם יבוא גוי ויבקש ממך מפתח, אתה תיתן לו? לא? לא יפקיע, אתה לא יפקיע. יש הבדל אם הוא ישיר... המחירה זה חמס שאני רוצה שישאר ברשותי. אתה לא תיתן לו? אני אתן לו. אבל שאני שורף... בשביל שלא יבוא. השריפה... זה חמס שאני לא רוצה שישאר ברשותי. לא, אתה יודע, שלא יבוא. לא, אתה שמח על זה שלא יבוא. זה לא הפקיע. זה לא הפקיע. אתה יכול להפקיע את החמץ שלי? לא יכול להפקיע את החמץ שלי? לא. לא, לא. אתם תפקיעו אותם בצורה אמיתית. אבל לא, תפקיעו אותם. אתה לא מפקיע את זה בצורה אמיתית. תפקיעו אותו בתוך הבית. מה זה שווה? יבואו כאן, אתה רוצה את החמץ? יבואו כאן, יוצא את החמץ. רגע, גם יהודי. יהודי, יהודי, יש לה ככה. בפסח הוא לא יכול להיות לו. בפסח יהודי, תחשיד. הוא הפקיע, מה אתה רוצה? אני רוצה, אני רוצה ללחם שלך, מותר, אתה תדע, זה לא יהודי, לא יהודי, לא יהודי, לא יהודי, אבל שנייה, הפקרת או לא הפקרת? של יהודי, מה הפקרת? לא, לא הרשלתי, זה הפקר או לא הפקר? הפקר, יופי, זהו, מה אתה רוצה? לא, אני רוצה ללחם. אני סע, אני עכשיו שם את הלחם שלי ליד הפח. אבל זה לך, זה לך. דקה, אני שם את הלחם ליד הפח, מה הפקיר אותו? בא יהודי לקחת... תגיד לו, חמץ, אחי... אז עוד פעם, אתה יכול להגיד לו. אתה יכול להגיד לו. אני לא יכול להגיד לו אל תיקח. אז זה נקודה שאתה לא מפקיר. אני חושב שכן אפשר. הרב, עכשיו הבית שלי יש לי חמץ. אני מפקיר אותו, והוא יבוא בפסח, אני אתן לו את החמץ. ייתן לו, יבוא את כך, תפדל, כן. מה, אחרי פסח אני יכול לשלוט בו? אין בעיה, נכון? זהו. מה זה אין בעיה? אין בעיה. זה לא שלך. אין בעיה. אבל זה לא שלך בפסח. מה בא אותך? זה זכית. מה כך? אם זה הפקר, כל אחד... מה הבעיה? למה זה קשר? שמעת לך. זה לא הפקר, לדעתי. לא, לא, אני לא הפקר. אתה לא תיתן. הפקר, אתה לא תיתן. מציאות, מציאות. למה? מציאות. מה זה מציאות? תשמע, הכל בעולם עכשיו. אבל אם הוא הפקיר... אין לו עכשיו שאין. אם הוא הפקיר את החמץ, אתה לא יכול להגיד אם לתת לו או לא שלך. הפקיר, אבל יכול לזכות. אין, אין, אין. הוא יכול להפקיר ולבטל לפני זמן איסורו. כשהגיע הזמן האיסור זה כבר לא יעזור לו. ברור שלא. מה זה, מה זה? לא יוצאים בין הרבה, אם יש אייכן בצורה נגיד אני... שאדם מבטא... אתה רואה שאתה רואה? נכון, הוא עושה חמש שנה נשתם. נכון, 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 נכון, הוא עושה חמש שנה נשתם. אם באמת אדם היה אומר לך, תשמע, אני שלם ב-100% מה שאני אומר, וכן הלאה, זה עוזר, הוא מבטל את זה מרשותו. באיזה שלב? כן, זה רשותו, הוא אומר, זה בתוך הבית, מישהו יכול להיכנס לבית? יש משהו אחר. כאן יכול להיות מצד ולא יימצא לך, לא יראה לך ולא יימצא. אם זה הפקר? לא יימצא, לא יימצא ברשותך. שמכר את החמץ לחבר של גוי, והחבר שלו בפסח פתח את החנות ומאחר והכל, הוא הלך שם וראה את זה, הוא שתק לא אמר לו כלום. אחרי פסח אמר לו, תשמע, בדקתי אותך ככה כסף, ככה כל שלך. אבל אם היה מדבר, כל ה... זה לא... הוא גאה נתון שזה לא נכון, מה שהוא אומר. אבל המחירה הייתה מתבטלת. נכון. חוץ מביטול חמץ, יש אפשרות להוציא, להפקיע רשות של מישהו על ידי מחשבה? אני אומר, זה לא שלי. זה נמצא אצלי בבית, אני אומר, החפץ הזה לא שלי. כן? יש אפשרות לעשות כזה, הוא נמצא בתוך הבית שלו. לא משנה, הנה, למשל, לגבי יין ששווה איתו. הרב, לגבי יין ששווה איתו, מוציא אותו בחוץ, ותפקיר אותו, וסיגר אותו, נכון? ואם אתה מאמין, אתה יודע, למה הוא מתוציא אותו בחוץ? לא תוציא, מי שאומר לך להוציא. ככה, ככה אני למד שלא להוציא. אה, סיפרת לנו שפעם בעלה בשביל זה... כן, תלמד, שלא חייב להוציא. לא, אתה אומר,
למשל, אתה אומר, משעה 9 עד 10, מי שבא לבית, אני נותן לו את זה. מה אני עושה? אני אומר? אני אומר? למי אני אומר? כן, אתה צריך להגיד את זה לפני שלושה. גם הילדים שלו? אה? ילדים שלו גם? אם הם ברשות לפני עצמו, כן, לא סמכים על שולחנו. גויים? בדקה הקרובה בוואצ'י. למה גויים שלי? ב-12:00. חצי בלילה. כל החמץ? כן, כן. אתה כל החמץ. אתה כל החמץ? יש לגבי... לא, כל העובדות שמכינים שם עם החמץ. כל החמץ, כן. יש לגבי... לקט של חאופר. הרי הדינו שאדם שקוצר... אדם שקוצר תבועה, אז אם נפלו לו שתי שיבולים, אז הוא צריך להשאיר את זה לעני. שלוש שיבולים, אז זה כבר שלו. והעניים, הם לא היו בקיים. שני שיבולים, שלוש שיבולים. הם היו מלקטים, כל הבליל, נחל היה סבכים. עכשיו, אם העניים לוקטים שתי שיבולים, אז זה הפקר. הפקר פתור למעשה. אבל אם הם לוקחים שלוש שיבולים, זה שבא על הבית, זה פרטי. בסדר, אין תקנה שהגזל הזה פטור ממעשרות. חייבים להפריש מעשרות. אז הם צריכים להפריש מעשרות. זה גם גזל, לא? שזה לא גזל. גם גזל. גזל, וחייב להפריש. גם גזל, גם חייבים להפריש מעשרות. אז מה בעל הבית עושה? אז בעל הבית אומר, תקנה שעושים לעניים, כל מה שהעניים ילקטו, ככה הוא עומד בתחילת היום, כל מה שהעניים ילקטו יותר ממה שמגיע להם, הפקר. ואז אתה מציל אותם, שמה שהם אוכלים, זה לא יהיה מעשר, הם לא יהיו חייבים... זה בשטח שלו. מעניים לא יהיו... בשטח שלו. בשטח שלו. אבל הוא אומר, כל מה שהם יאכלו, כל מה שהם יאכלו, זה יהיה הפקר. הוא לא מפקיר את השטח, מפקיר את העתים. לא מפקיר את השטח, הוא מפקיר את השיבולים. גם בלי שהוא יפקיר מכנסו, כי זה השיחה. לא, אבל יש גבול. אחד שלהם, שתיים זה לא שלהם, נכון? או שמנוקה, נכון? הוא מגלה בדעתו שהוא לא רוצה לקנות, אז הוא לא קונה את זה. הנה, כמו פה. זה שדה שלו. הוא אומר, מה שהעניים ילקטו. אבל זה שדה פתוח, יש הבדל. זה יכול להיות שדה המשתמרת. זה שדה, גדורה, משתמרת. כשצריך לבוא עניים, אז הוא סוגר אותה. פותח. כשהעניים הולכים, הוא סוגר. הצרע משתמרת. על כל פנים. זה דברי הרמב״ם. למה מברכים על ביעור חמץ ולא לבעור חמץ? הראש כותב, הסיבה שאנחנו מברכים על ביעור חמץ, בגלל שהגמרא אומרת
במסכת ברכות, שבברכותיו של אדם ניכר אם תלמיד חכם הוא, אם לא. אדם צריך להשמיע חידוש בברכה. הגמרא מספרת שמה שיש מחלוקת אם מברכים מוציא לחם מן הארץ או המוציא לחם מן הארץ. הגמרא אומרת שהיה איזה חכם אחד שהיו משתבחים בו, אומרים זה תלמיד חכם גדול. אז פעם אחת הוא בא לבית של איזה מורה אחד, אמר לו, בעל הבית רוצה לבדוק אותו אם הוא תלמיד חכם או לא, כמו שאומרים עליו, אומרים עליו את ההלל. אמר לו, מחר ותיתן ידיים. אמר לו, טוב, בבקשה, נתן ידיים, הגיש לו לחם. אז האורח ברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, מוציא לחם מן הארץ. אמר לו, אתה זה שאומרים עליך שאתה תלמיד חכם? אם היית באמת תלמיד חכם, היית משמיע לנו חידוש בברכה שלך. היית אומר, המוציא לחם מן הארץ. דווקא כשיש מחלוקת, אז תשמיע את הנוסח הזה שיש בו מחלוקת, כדי להגיד שזה הנוסח הנכון, שזה כאילו שגם זה נכון. לא סובר ככה. אולי דעה שנייה. לא סובר ככה. טוב, הגמרא אומרת, בברכותיו של אדם ניכר אם תלמיד חכם או לא, אדם צריך להשמיע חידוש בברכותיו. אז ממילא, אנחנו רוצים להשמיע חידוש שעל ביעור חמץ זה מועיל גם אם זה לשעבר וגם אם זה להבא. לכן אנחנו מברכים על. כי לבער חמץ זה לא חידוש. כל העלם עמודים שאם אתה תברך לבער חמץ זה בסדר, יצאת ידי חובה. אנחנו רוצים להשמיע חידוש בברכה שעל ביעור חמץ זה גם טוב. לכן אנחנו מברכים על ביעור חמץ כמו שהגמרא פוסקת. למה מברכים באמת על ולמה הם מברכים ל? אז התוספות מביאים שרבנו תם לא מצא טעם. אומרים לו, הוא לא יודע, פעם ככה, פעם ככה. למה אנחנו מברכים להניח תפילין? מברכים על מקרא מגילה. זה יפה, לא, על מצוות תפילין זה כבר הניח את השאלה. לא הולכים על מצוות תפילין. לא, כשדיבר, מה? כשדיבר, כבר את הראש. אשכנזים. זה בגלל שכבר הוא הניח את השאלה, אז כבר... זה. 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 זאת אומרת, יש ברכות שיש טעם, יש ברכות שאין טעם. מי זה ברכות? רבנו יצחק, הנכד של רש"י. הראש כאן מביא, הוא מביא שני טעמים. הוא מביא שני טעמים. ומה שחילקו במטבע ברכות, יש מהם שתקנו בעל, ויש מהם שתקנו בלמד. רבנו תם זל היה נותן טעם לדבר. כל מצוות שנעשות מיד, שאיך לברך עליהם על, כגון על מקרא מגילה, על התבילה, על נטילת ידיים, על הפרשת תרומות, על אכילת מצה, על אכילת מרור. אבל להניח תפילין, להינעטף בציצית ולשב בסוכה, כל אלה זה מצוות שהן מתמשכות. מצוות, התורה אמרה לך להניח תפילין, מהתורה, שם הם תפילין כל היום. להתעטף בציצית, שם כל היום מעוטף בציצית. אין לך איזה זמן, כאילו, עשיתי את המצווה, וזהו, הסתיימה המצווה על אכילת מצה. אכלת מצה, נגמר. מה, יש לך מצווה לאכול כל הפסח, תטחן מצות? זה כאילו, יש לך שיהוי במצווה. להתעטף בציצית, להניח תפילין, אבל על... זה משמע שעשית את המצווה, המצווה נגמרה. על נטילת ידיים, נטלת ידיים, נגמר המצווה, זהו. לא מברך ליטול ידיים, אין לך מצווה כל פעם ופעם, כל חמש דקות ללכת לשטוף ידיים. בציצית אין לו כבר. אבל בציצית יש לך מצווה, תלבש כל היום. הוא לא חייב. כל זמן שיש לך בגד ארבע כנפות, אתה מצווה להתעטף בציצית. על מצווה ציצית. אתה לא חייב בה. לא משנה, אתה יכול. על מצווה ציצית. מה על מצווה ציצית? לא, עכשיו זה בגלל שאין לו שיעור, אם יש לו שיעור, אז הנה חינם אתה מברך להתעטף בציצית. וכן, מה תגיד? להדליק נר חנוכה. למה מברכים להדליק נר חנוכה?
אז אומר הראש, כיוון שיש שיהוי במצווה, כי המצווה היא מי שתשקע החמה עד שתכלה רגד מן השוק. אז יש שיהוי במצווה של נר חנוכה, שזה צריך לדלק. לכן צריך לברך ל... וכן, לשמוע קול שופר. נכון, שכשתוקעים, אז זהו, יצאנו ידי חובה, אבל הרי אנחנו תוקעים גם כן בתוך הסדר של המוסף, בתפילת 18. אז יש שיהוי במצווה. גם, יש לך מצווה שהנרות יהיו דלוקות. למה אם נכבד? אתה לא... אם נכבד, נכבד, אתה לא יכול להדליק, אבל המצווה היא, המצווה היא שיהיה פה אור בבית, שלום בית, עונג שבת. המצווה היא שיהיה דולק. זה לא שהמצווה היא שתדליק וזהו, תחבא מצידי עכשיו. אדרבה, שיהיה דלוק. זה רבנו תם. וריבה, טוב, צריך לחשבן את כל הברכות, אבל ריבה היה מחלק שמצווה שאפשר לעשות על ידי שליח, מברך על. מצווה שהוא בעצמו צריך לעשות, אז צריך לברך בלמד. אז זה מה שהוא אומר. כמו לשמוע קול שופר. אתה צריך לשמוע קול שופר. אתה יכול לעשות שליח שישמע במקומך שופר? לא. אתה צריך לשמוע. להניח תפילין. לא. אתה יכול להניח לעשות מישהו שיניח במקומך? לא. אתה לא יכול. להתעטף בציצית. או לגבי מילה. האם מברכים במילה באמת? במילה, אז אנחנו מברכים על המילה. למה? רק אבא אמר לנו על הרבה, רק הוא יגיד לנו. אז כיוון שאתה יכול לעשות שליח. אז מברכים על המילה. אבל לדעת הרמב״ם, לדעת. אולי גם אל תאכל. מישהו אחר יאכל במקומך? לא. למה לא? זה מה שאתה צריך לעשות. גם זה אתה צריך לעשות. זה לא, איך בסדר. אבל אוכל בסדר, לא בסדר, ומצווה בסדר. לא, שמפרחים רעת, תגידי. שלנה. זה לא שאתה אמרת שליח. איך? נתידי ידיים, אתה אמרת שליח. מה נתידי ידיים? אז הוא שואל את זה. לא, כבודו אמר את הנימוק למה. על נטילת ידיים? לא. זה יהיה לי מיד, וזהו. לא, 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 משהו אחר. תברי. ועל נטילת ידיים, ועל נטילת לולב, גם כן, אנחנו מברכים על נטילת לולב, ולא ליטול לולב. הסיבה היא כזאת, מרן בבית יוסף מביא את זה. מרן אומר, והזכרנו את זה אתמול, שכיוון שאדם, לפעמים אדם, הידיים שלו לא נקיות, אז הוא מברך, הוא קודם כל צריך לשטוף את הידיים, ואחר כך לברך על נטילת ידיים. כי על נטילת ידיים זה משמע לשעבר. הוא לא יכול לברך ליטול כי הוא כבר נטל. היי תגיד, יש אדם שהידיים שלו נקיות? הוא יברך עכשיו ליטול ידיים? נכון. אפשר לברך כך, אבל כדי שלא נחלק בין הברכות, שאחד יברך ליטול ידיים, ואחד יברך על נטילת ידיים, אז עשו נוסח ששווה לכולם, ואמרו תברך על נטילת ידיים. אותו הדבר לגבי על נטילת לולב. אתמול שאלתם, רגע, אתמול שאלתם, הרי הגמרא אומרת שליטול לולב, למה לא מברכים? אשר קדשנו תודה וציוונו ליטול לולב, כי הגמרא אומרת, כשקבעת אותו, אז כבר יצאת ידי חובה. אז מברכים על נטילת לולב. אז טוב, אז תדע מה, אני לא אגביה, כמו שאנחנו עושים היום. אנחנו רק מניחים את האתרוג, ותופסים רק את הלולב, ומברכים. אשר קדשנו תודה וציוונו על נטילת לולב, ותופסים את האתרוג. אז אם ככה, אז תברך ליטול לולב. אומר מרן, נכון. באמת, לדעת הרמב״ם, אתה יכול לברך, אשר קדשנו תודה וציוונו, ליטול לולב. אבל כדי שלא לחלק בין תופס ברכה. יבוא אדם ויגיד לך, שמע, אני כבר נטלתי לולב. באתי לקחת את זה לבית הכנסת, אז לקחתי את זה ככה. עכשיו אני יכול לברך או לא? הוא יכול לברך. אבל כשעדיין יש את ההלל, יש את ההושענות, אבל הוא יברך כבר על נטילת לולב. ויבוא אדם יגיד לך, אני החזקתי את רק עם שקית ניילון, שזה חציצה. אתה יכול לברך ליטול לולב. אז זה יברך ליטול, זה יברך על. כדי לא לבלבל את האנשים, אז אמרו, נוסח הברכה יהיה קבוע. על נטילת לולב. גם לגבי מילה, האם לברך אשר קדשנו אבא שרוצה למול את בנו? האם לברך אשר קדשנו תודה וציוונו למול את הבן?
או שיברך על המילה. מהגמרא משמע שיברך למול את הבן. אבי הבן יברך אשר קדשם צדה וציוונו למול את הבן. באמת, לדעת הרמב״ם ככה. אבא שמל את הבן יברך אשר קדשנו למול את הבן. אבל המנהג שנהגו, אני לא, אין הרבה אבות שמלים את ביניהם, כן? אני לא יודע מה נוהגים. יש שמועה, יש נוהגים. אבל לפי הסברה הזאת, מרן לא כתב את הסברה הזאת, בבית יוסף לא כתב לגבי מילה, כדי שלא לחלק בין הברכות. אבל במקום אחר, מרן כתב את זה. כדי לא לחלק בין הטופס ברכה, זה יברך למול את הבן, זה יברך על המילה. אז הנוסח יותר פשוט, שיברך אשר קדשנו צדה וציוונו על המילה. השאלה היא, וזה לא רק... לא רק, גם לגבי קביעת מזוזה או גם לגבי מעקה, אז גם כן, אם בעל הבית בעצמו קובע, אז הוא יברך אשר קדשנו לקבוע מזוזה. אבל אם הוא נותן את הקביעת מזוזה למישהו, מכבד מישהו, אז הוא יברך על קביעת מזוזה. אבל לנחנמי, אם ברך על קביעת מזוזה, בעל הבית בעצמו ברך על קביעת מזוזה, יצא את החובה. אשר קדשנו צדה וציוונו על קביעת מזוזה, זה הנוסח. לגבי אשר קדשנו צדה וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, זה הולך בזה בלגן גדול. לא בלגן, אבל כאילו, אבי הבן בדרך כלל מרוגש. מניסיון, ומי שאין לו, ואז מי שאין לו ניסיון, בעזרת השם, אני מברך אותו שיהיה לו ניסיון. אבי הבן מרוגש. עכשיו, הוא צריך לברך, יש לו שתי ברכות. יש לו, המוהל מברך על המילה, ומיד אבי הבן צריך לברך, שקדשנו צדה וציוונו, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ושהחיינו, מיד שהחיינו. עכשיו, כל הברכות כולם מברך עליהם עובר לעשייתם. אז כל הברכה, כל ברכה, אתה צריך לברך עליה, לברך, ומיד שיעשו את זה. עכשיו כאן, המוהל מברך, אשר קדשנו צדה וציוונו, על המילה. עשה את המילה, עד שהם מעירים את אבי הבן, ראה תברך, אבי המוהל כבר סיים את המילה. אם הוא מוהל זריז, המוהל אם הוא זריז, סיים הכל, סיים גם את הפריעה, ואתה בינתיים, ברוך אתה השם וגם אליך העולם, מה? להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אז איזה עובר לעשייתם יש פה? אין עובר לעשייתם. אבל הוא במצווה. הוא לא צריך לעבור לעשייתם. למה לא? למה לא? זה מצווה או לא מצווה? אבל זה לא אומר, אני שואל, זה לא ברכת הנהנים. הוא ברכת הנהנים, זה ברכת המצוות. אבל המילה הוא ברכת המצוות. ולחצי המילה הוא לא על המצווה, לא? זה המילה. מה זה, זה רשום? על המילה. הוא דומד על המילה? לא, זה לא חצי תברך. תגיד לכם. רק אם הוא ממש ערני ויודע, מי יודע? אחרי שהוא מסיים את המילה הוא לא תברך, הוא מבין את הדף גם כן, מה? מה? שני מנהגים. למה לא מברכים להכניסו בביתו של אבינו לפני על שני מנהגים. לכאורה, המנהג לברך להכניסו בביתו של אברהם אבינו לפני הוא... נוהגים לפני. אז למה לא עושים ככה? לכאורה. מנהג לפני, לא התקדם. נהג ירושלים. לברך אשר קדשנו לפני המילה. אבל פה במושב אחר. הנה, מרן כותב לגבי אבי הבן, אם אבי הבן הוא מוהל בעצמו, מברך למול את הבן, לדעת הרמב״ם. מרן אומר, אם אבי הבן הוא מוהל בעצמו, מברך למול את הבן, לדעת הרמב״ם. אבל הרמב״ם אומר, ויש חולקים, וכן נוהגים שלא לחלק. שלא לחלק בין הברכות. לברך תמיד על המילה. דעת מרן בשולחן ערוך. וזה דעת הראש, שקודם המוהל מברך אשר קדשנו צדה וציוונו על המילה,
ואבי הבן מברך בין חתיכת העורלה לפריעה. כי מן ולא פרה, כאילו לא מן. הפריעה זה חלק מהמצווה. אז בין המילה לפריעה, יברך השגריר הגדול בצבא, לא להכנסו בבריתו של אברהם אבינו. אבל מנהג הבבלים, וככה בירושלים נהגו, לברך לפני. כשראש הישיבה שלי היה סנדק, אז הוא, כשמגישים לו את ה... אבי הבן מגיש לו את התינוק. אבל תברך השעה, עכשיו. נשאר גדולה נתודה וציוונו, להכנסו בבריתו של אברהם אבינו. עוד המוהל, עוד לא טיפל בחיתול של הילד בכלל. עכשיו תברך. וזה עכשיו המצווה, אתה מברך להכנסו בבריתו של אברהם אבינו, הנה, עובר לעשייה. שהחיינו מברך, נוגן. לא, שהחיינו אחרי המילה. לא, שהחיינו, זה ברכות השבע. זה כבר לא ברכות המצוות. אז איך זה לא תופס ככה? אה? איך זה לא תופס ככה? כי זה ממש מתובש יפה. בדרך כלל, נהגו לפי מה שהשולחן ערוך כתב, אבל אומר, השולחן ערוך, המוהל לא יחכה לך, הוא לא יפסיק ויגיד לך לדברך, עכשיו אני אפרע. זה צער של התינוק. אז למה להגיד לדברך לפני שהוא רותך? אומר לו, תשמע, לדברך מהדקה השני. ככה צריך להיות. ככה צריך להיות. אם אבי הבן הוא לא נוהג ככה לברך לפני, אז תעמוד אתה ליד אבי הבן, עם סידור פתוח, מיד כשהמוהל מברך על המילה, תגיד אתה, ברוך אתה השם וקדם לך עולם, שכי שם שאתה בצבעיין, ולכן צורך אותו שלנו בריך. אבל הוא גימור לפרוח. לא, לא. לא, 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 לא. המוהל... שנייה. המוהל... שנייה. המוהל לא יחתוך לפני שהוא ברך על המילה. נכון. מיד כשהמוהל מברך על המילה, אתה ברוך. יפה. על המילה ברוך. גומר על המילה, חתך. חתך ואתה מברך. אבל יש פריעה, אבל יש פריעה גם. עד שאתה צריך, אבל יש גם פריעה. אבל יש גם פריעה. אבל יש גם פריעה. אבל יש גם פריעה. זה חלק מהמילה. חלק זה פריעה. לא, לפרוע, לפרוע. אין לו לפרוע, תן לי למה. אני ראיתי מה.